ב-17 לשני, בשעות הערב, בעיר חולון, נרצח אדם בדקירות סכין מרובות. חקירת הרצח הוטלה על היחידה ללוחמה בפשיעה של מרחב איילון. אין החשוד ואין המנוח, הם נתינים גיאורגים, וליחידה הוברר במהלך חקירת המקרה, כי הרקע למעשה הוא רומנטי. החשוד למעשה רצח את הקורבן על רקע החשד שלו, כי ניהל מערכת יחסים עם בת זוגו. חקירת האירוע כבר מתחילתו לובטה על ידי פרקליטות מחוז תל אביב, שהיום הגישה כתב אישום בגין רצח ובקשה למעצרו של החשוד עד תום ההליכים נגדו.